ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לאניה ויליקי. שלום אניה. שלום, שלום. מה העניינים? הכל בסדר. שמחה שכל התהליך הזה מאחורייך? עדיין לא מרגישה את זה, אבל כן, אני מאוד שמחה שהכל, כמו אמרתי, הצדק ינצח, זה מאוד חשוב בשבילי גם. את כמה רצית באמת לחזור לישראל? הרי עבר תקופה מאוד, מאוד מעניינת בצ'כיה. למה חזרת לארץ? בעצם הסיפור שלי הוא לא היה ממש שאני נשארת בצ'כיה. אני עזרתי לי קבוצה צ'כיה בגלל שהיה להם שחקניות פצועות, ושיחקתי את ליגה אלופות, וזו הייתה הכוונה שלי לשחק רק ליגה אלופות, ולחזור לארץ, כי יש לי ילדה שבבית ספר, ואחרי ניתוח אני רציתי להישאר בארץ. ועברת את הפציעה, עברת ניתוח בקיץ האחרון, עכשיו הכל בסדר מבחינה בריאותית? הכל מצוין, אני בשיא כושר. והדבר הכי חשוב, אני חושב, עבורך, קודם כל, לחזור לשחק בעירוני קריית אתא, לנסות להוביל אותה לאליפות, מה שעשית לפני שנתיים ברעננה, לפני יותר משנתיים, לפני 3 שנים. נכון. אני אוהבת לנצח, אני אוהבת להילחם עם כל קבוצה, אבל אני לא אומרת היום שאני הולכת לקריית אתא כדי לעשות, לא יודעת מי חושב מה. אני רוצה לנצח כמובן, אבל מבחינתי, קריית אתא בשבילי היום הקבוצה הכי מה שנתנה לי את כל הפתרון לשחק בקבוצה של קריית אתא. ואיך את עומדת מבחינת הנבחרת? זה גם אומר שאת חוזרת לפעילות מלאה בנבחרת? כרגע אני לא יכולה להגיד דבר לגבי הנבחרת, כי אני לא יודעת. מה זה אומר? את כרגע לא נמצאת בסגל של... אין לי תשובה. את לא בסגל של זלינגר כרגע? תשאלו את זלינגר. לא תשאלו אותי, כי בעצם אני לא יודעת. אני לא קיבלתי שום מכתב מנבחרת, ועדיין אני בתהליך שאני לא יודעת איפה אני. עד כדי כך? בנבחרת או לנבחרת. טוב, זה נשמע מעניין, אבל בכל מקרה מה שחשוב, את חוזרת לשחק בליגה שלנו, חוזרת לשחק הפעם בעירוני קריית אתא, כן. ונאחל לך הצלחה. תודה רבה. הולך להיות לא פשוט מול הפועל כפר סבא, אבל אני באמת מאחל לך... אני חושבת יהיה מעניין מאוד. אני בטוח. קצת זה לעלות ברמה בישראל, אני מאוד אשמח לעשות את זה. יפה, אניה ויליקי שחוזרת לליגה שלנו, שיהיה הרבה הצלחה ושתחזרי לחושר כמה שיותר מהר. תודה רבה.